קהל נכבד, ערב טוב, ליושב העמותה, מר חיים הורוביץ, למייסד העמותה, דוד פורטוביץ', לאורחים מארץ ומחול, לנותני החסויות. אני שמח לקבל בברכה את מקבלי אותות הכבוד לשנת 2024, הגברת אורית בן בן אשתי. כן, כן, מגיע לה הרבה מחיאות כפיים. נשיאת קרן נדב, הגברת אירנה נבזלין, רשת מלונות ישרוטל. ברוכים הבאים כולכם. אני גאה ונרגש לעמוד מולכם כיושב ראש בערב המיוחד הזה, ערב שהוא סמל לנתינה ושותפות גורל שלי ושל כולכם. התמזל מזלי והכרתי את חזקי ואת פעילות העמותה לפני 14 שנים. מי שמכיר את חזקי יודע שהקסם שבו, תחושת השליחות, יחד עם הפעילות הברוכה והאדירה של העמותה, לא משאירה אף אדם נורמלי באדישותו. מיד התמסרתי לצרכים ולפעילות מעוררת ההשראה של העמותה. באתי לתת, וואלה, קיבלתי חזרה עשרות מונים. וכאן על במה מכובדת זו, אני רוצה להודות לעמותה לקידום החינוך, תל אביב יפו, על שעזרתם לי להיות בן טוב יותר להוריי, אבא טוב יותר לארבעת ילדיי, שחלקם נמצאים פה, בעל טוב יותר למירי, אשתי, שהיא חלק בלתי נפרד בכל עשייה. ואם, כן, כן, אפשר. ואם יורשה לי לרגע לדבר בשם כולכם, קהל נכבד, הרי שזכינו להיות חלק מהעשייה המבורכת ורבת השנים של העמותה לקידום החינוך תל אביב יפו, ששנה אחרי שנה, בעבודת קודש, במסירות אין קץ, בדבקות, בעקשנות, מצליחים להחזיק את המפעל האדיר הזה, שבכל שנה הולך וגדל ומשפיע על גורלם של אלפי ילדים, נערים, קשישים וניצולי שואה. לפני כ5 שנים הייתי על במה זו, ואמרתי שחברה נמדדת בשני פרמטרים עיקריים, איך היא נוהגת עם הילדים שבה, ואיך היא מתייחסת לקשישים שבתוכה. אין ספק שהעמותה לקידום החינוך תל אביב יפו היא דוגמה ומופת לערכים נעלים אלו. הילדים שדיברתי עליהם אז הם החיילים והמפקדים של היום. איזה גאווה יש לעם שלנו עם חיילים ומפקדים שכאלה. בטח עשינו משהו טוב. נרים ראש ונמחא כפיים בגאווה על אומץ ליבם וגבורתם של חיילי צבא הגנה לישראל. בנינו היקרים שחונכו לאהבת המולדת, לקדושת החיים והשלום. נרכין ראש בכאב וצער על הנופלים והפצועים במערכה הקשה. לא נשכח את מה שהוביל אותנו לטבח הנוראי של 7 באוקטובר. חברה שלא זוכרת ולא לומדת מהעבר, תחזור מחר על אותם טעויות שיובילו לאותם תוצאות. בואו נחפש את המשותף ואת הטוב שבכולנו. נקבל באהבה ובהבנה את השונה, כי היחד שלנו והמשותף בינינו הוא הרבה יותר גדול, משמעותי ועוצמתי. נאחל לכולנו שמעומק השכול והפילוג נצמיח דור חדש של מנהיגות שראויה לעם הסגולה שאנו. חילונים, חרדים, דרוזים, ימין, שמאל, להט"בים, אתיופים וכל פלג אחר. כולנו שווים וכולנו עם אחד. ניישר מבט אל העתיד. כן, אפשר, בהחלט. ניישר מבט אל העתיד של אחדות, של שוויון בנטל, אהבה ושלום בין כל חלקי העם, אמן. ערב זה הוא כולו ערב של נתינה, אחווה, הכרת הטוב ושיתוף הטוב שבכל אחד ואחת מכם. יש לנו בעמותה תוכניות רבות שלחלקם תחשפו בערב זה. היום יותר מתמיד זקוקים לנו. ויש לנו יעד הערב של 1 מיליון ש"ח. אני יכול לבשר לכם שהערב עוד לא התחיל, ואנחנו כבר בכיוון הנכון. תרומה
היא נתינה. ונתינה אמיתית היא היפרדות. היפרדות ממשהו שהוא חומרי או אישי, ואין תרומה שהיא קטנה מדי. בכל נתינה או תרומה, יש רגע אחד קשה, קצר ואנושי. רגע היפרדות. אך הוא קצר וחולף, לעומת תחושת רוממות הרוח, השותפות, הנתינה והאחווה שבאה אחריו. אני מודה לכולכם על עזרתכם המבורכת השנה, וקורא לכם להמשיך ולתת, אין גמול גדול מזה. ונסיים בתפילה ותקווה לחזרתם של החטופים המוחזקים בידי חמאס, במהרה ובחיים. ונזכור שהלב שלנו שבוי בעזה עדיין. תודה.